טוב, אז בואו נראה לכם סרטון קצר איך להתחיל להשתמש במערכת. תיכנסו לגוגל, בגוגל תכתבו הזמנה פלוס, תגיעו לאתר, תפתחו אותו. בצד שמאל למעלה אתם רואים יש לכם כפתור כניסה למערכת, תלחצו עליו, תכניסו שם משתמש את הסיסמה שנתנו לכם. אוקיי, עכשיו פה בצד ימין כבר אתם רואים, הכנסנו את הפרטים שלכם. יש את שם הכלה, שם החתן, את התאריך, את מיקום החתונה ומספר הימים עד לאירוע. בצד שמאל אתם יכולים לראות את התפריט הראשי. נתחיל עם עיצוב הזמנה. תלחצו על דף עיצוב ההזמנה. זה דף עיצוב ההזמנה. יש לכם כמה אופציות. אתם יכולים להיכנס לגלריה ואז לבחור הזמנה אחרת ממה שמוצגת פה, או להעלות הזמנה פרטית שלכם שאתם הצבתם. אם אתם רוצים להעלות אותה, תלחצו כאן על הכפתור הזה, תלחצו על choose file, בחר קובץ, תבחרו את הקובץ שאתם רוצים להעלות ותלחצו על העלה קובץ. יש לכם גם אפשרות לשנות את התמונה הראשית, מה שעכשיו יש לנו את הזוג הזה, אז אתם גם אותו דבר. לוחצים על הכפתור של העלה תמונה ראשית, לוחצים על בחירת קובץ, בוחרים קובץ ומעלים אותו. בעיקרון עכשיו הלינק ששלחתי לכם לוואטסאפ אמור להתעדכן אוטומטית. אם הוא לא מתעדכן פשוט תעשו רענון של המסך. עכשיו בואו נעבור לרשימת המוזמנים. ברשימת המוזמנים שלנו יש לכם כמה אופציות להעלות מוזמנים. יש לכם אפשרות להעלות מוזמן בצורה ידנית. זאת אומרת שאתם צריכים את כל הפרטים להכניס בצורה ידנית. שם המוזמן, מספר טלפון, צד, קבוצה, ואז עדכן. או שאתם יכולים לטעון מאנשי קשר של גוגל או מתוך האייפון, מתוך הטקסט. אם אתם לוחצים על כל אחד מהם יש הסבר, ואפילו סרטון הסבר אם תרצו. אם אתם לוחצים כאן, במידה ואתם מעלים מקובץ אקסל, אז שימו לב, פה כתוב את זה, אני אומרת את זה גם, האקסל אמור להיות בצורה הזו, עם שתי עמודות נפרדות, עמודה אחת שם המוזמן, ועמודה שנייה מספר הטלפון. זה מה שצריך להיות בקובץ אקסל, שום דבר אחר במקום. איך אתם מעלים את הקובץ? שוב, בוחרים קובץ, choose file. אחרי שבחרתם, אתם לוחצים על העלה קובץ, והוא אמור להעלות לכם את כל המוזמנים. ברגע שהוא העלה את כל המוזמנים, אתם יכולים לעבור לנהל קבוצות. פה בחלון הזה יש לכם אפשרות למחוק קבוצות. פה למשל הוא לא נתן לי למחוק, כי בקבוצה הזו יש מוזמנים, אבל על ידי X אתם מוחקים את הקבוצות. אם אתם רוצים להוסיף קבוצה חדשה, אז אתם מכניסים פה קבוצה חדשה, אוסף קבוצה. עוד קבוצה, אוסף קבוצה. עוד קבוצה, אוסף קבוצה, ובסוף אישור. ואז פה תראו את הקבוצות החדשות שיצרנו. וכאן אתם יכולים, למשל, פה למשל יהודה ומזל, לא נבחר קבוצה, אנחנו יכולים לבחור את הקבוצה שיצרנו עכשיו. ואם נפעיל את הסינון, אז יש לנו את כל המוזמנים בקבוצה של החברים של סבא. זהו בגדול, אתם יכולים לעשות חיפוש בטבלה לפי שם, לפי מספר טלפון. זהו בגדול. ביי בינתיים, כל שאלה שיש לכם, אני פה. דרך אגב, עוד משהו קטן, אתם רואים את הכפתור הזה, בכל עמוד יש לכם את הכפתור הזה של עזרה. כל כפתור הוא מפעיל הסבר אחר על אותו עמוד, אז ברגע שאתם לוחצים עליו אתם תקבלו הסברים על כל הכפתורים שנמצאים באותו עמוד. זהו, ביי בינתיים, בהצלחה.